מה קורה גובלינים? וטוב שחזרתם לערוץ שלנו, גובלין גיק, כאן עומר, והיום אנחנו בחמשת כשפי המים הכי חזקים ביקום האבטאר. כשפות המים מבוססת בכל מיני דרכי שימוש, כמו התקפה, הגנה, ריפוי, קרח, דם ועוד. יסוד המים הוא כל כך רב שימושי וחזק, מכיוון שזורם אפילו בגופנו. אמנם כשפות המים לא נראית חזקה במיוחד, אך לדעתי זו הכשפות החזקה ביותר מבין ארבעת הכשפויות. מכיוון שעצם זה שיש להם את יכולת כשפות הדם הופכת אותם לכמעט בלתי מנוצחים. ולכן היום אני הולך לדעת חמשת כשפי המים הכי חזקים ביקום האבטאר. חשוב לציין שזה מצד רשמי, ולפני שאתכן רק אגיד שהאבטארים לא יופיעו במצד כי זה לא יפר. אז בואו נתחיל. במקום החמישי, המה. הזקנה המפחידה של הקורה בשבט המים הדרומי הייתה אחת מהאויבים החזקים ביותר שצוות אבטאר היו צריכים להתמודד, מכיוון שיכל לקשף את הדם המימי בתוך אויביה ולשלוט בהם לפי הרצון שלה. אין ספק שהפרק שאמה הופיע היה הפרק המפחיד ביותר בסדרה, אך גם מעולה, כיוון שהכיר ולימד אותנו את היכולת הכל כך חזקה הזו כשפות דם. בהגנה של קורה הכרנו עוד כמה וכמה כשפי דם חזקים בהרבה מהאמה, ולכן היא קיבלה רק את המקום החמישי. במקום הרביעי, טרלוק. כשהכרנו את טרלוק בהגנה של קורה, חשבנו שכוחו הגדול נובע מהקשרים והמזימות שלו, אך בהמשך גילינו את האמת על טרלוק, שהוא בנו של יקון ואח של המון ושולט בכשפות דם ברמה גבוהה. זאת אומרת, הוא ניצח את אבטאר קורה בעצמו ששלט בכשפות דם, וגם הוא ניצח את טנזן וחברה של קורה שכמעט תפסו אותו. במקום השלישי, המון. כשמדברים על כשפות דם ומגלים מים, אי אפשר שלא להזכיר את המון, הנבל הראשי בעונה הראשונה של הגדה של קורה. המון הוא החבר הגדול של טרלוק, וגם הוא הומן על ידי אבי יקון לשלוט בכשפות דם ברמה גבוהה. היכולות של המון בכשפות הדם כל כך עוצמתיות עד כדי חסימת הצ'י של הכשף ובעצם לקיחת הכשפות שלו. למרות שלא ראינו את המון משתמש בכשפות מים יותר מדי, יכולות כשפות הדם שלו מטורפות ולכן הוא הגיע למקום השלישי. במקום השני, קטרה. קטרה היא ככל הנראה כשפית המים הטובה בכל הזמנים. אמנם התחילה בלי הרבה ידע, אך בעזרת המסע שלה ושל צוות אבטאר היא רכשה כל כך הרבה ידע. זאת אומרת, היא למדה מפאקו איך לשפר את גמישות התנועות שלה. מאמה ללא רצונה היא לומדת כשפות דם ואפילו מביסה אותה, ואת יכולות הריפוי היא קולטת ולומדת בעצמה. בין יתר היכולות המדהימות שלה, קטרה יכולה לייצר גלים ענקיים עם מספיק כוח כדי להזיז ספינות מלחמה, ויכולות הקרח שלה פשוט מראות לנו כמה שקטרה יודעת מה היא עושה. אין ספק שאפשר להבין למה אבטאר קורה קינתה אותה כטובה בעולם לאחר שהיא לימדה אותה כשפות מים וריפוי. אז שנייה לפני שמגיעים למקום הראשון, רק נזכיר שפתחנו שרת דיסקורד, ואם עדיין לא הצטרפתם, נשמח שתיכנסו. בנוסף, יש לנו גם עמוד אינסטגרם, ששם אנחנו מעדכנים דברים בנוגע לערוץ. נשמח שתעקבו, הקישורים בתיאור הסרטון למטה. עוד דבר, זה שבמצד הזה הכנסנו רק 5 כשפי מים, ואם אתם רוצים לראות מהם 10 כשפי המים הכי חזקים באבטאר, עשינו על זה פוסט באתר שלנו. אחרי הסרטון, אתם מוזמנים ללכת ולראות. ועכשיו, במקום הראשון, הנסיכה יואה. אוקיי, אז כנראה שעכשיו בלבלתי אתכם, כי קטרה יכולה להביס בקלות את יואה, אז למה היא קיבלה את המקום הראשון? תנו לי להסביר, כשיואה הייתה תינוקת היא הייתה חולה, וכשהורים שלה הביאו אותה לרוח הירח, הרוח נגע בה, והביאה לה לחיות. מה שאומר שרוח הירח תמיד חלק מיואה, ולכן מתי שגנרל צאו הרג את רוח הירח, יואה נתנה את חייה והפכה בעצמה לרוח. יואה היא בעצם המקור לכשפות המים, והיא זה שמביאה להם את הכוח, נכון, אולי קצת רימינו. קטרה היא כשפית המים הכי חזקה באבטאר, אך אם יואה לא הייתה מקריבה את עצמה, כשפי המים לא היו מתקיימים. אז בסדר גובלים, אני הייתי אומר וזה היה הסרטון של היום. מקווה שנהנתם. אם אהבתם תעשו לייק, ואם ממש אהבתם תעשו סאב. ואם אתם רוצים להתעדכן על כל סרטון חדש שעולה בערוץ, פשוט תלחצו על הפעמון, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.